נשחק איתם? מי עוד אגב עושה שיבויה הזי? נשחק איתם. לא, אחר עושה שיבויה? לא נראה לי. יופי, תשחקי. נשמור את זה עכשיו לאודי ולאמא ולאבא וגם לאודי. וזה... מי עוד עושה שיבויה? כולם משחקים איתם. נכון. בסדר. כולם עושים שיבויה? בסדר. כל האורחים יבואו, שאז אנחנו נשחק איתם. כן. עוד מעט לילה, אני אחזור הביתה, אני אתרחק עם אבא ואמא, ואני אלך לישון. יפה מאוד.